כעת נדגים כיצד להוסיף פאנל דלת לענן על גבי המסך בבית. ראשית נלחץ על יותר בדף הראשי. כעת נלחץ על הגדרה, ואז על מתקדם. נזין את הקוד הדפולטיבי שהוא 1 עד 6, ונלחץ OK. נלחץ על חצי ימינה, ואז Smart Plus Account. בצד ימין למעלה נלחץ על Add Device, נלחץ על צג פנימי, ונשנה לפאנל דלת. נלחץ על שם המכשיר, נקליד את שם המכשיר, לדוגמה דור, ונלחץ Enter. נלחץ על כתובת Mac, נזין את כתובת ה-Mac של הפאנל דלת הרשומה בגב המכשיר, ונלחץ Enter. נלחץ על אייקון השמירה בצד ימין למעלה. הפאנל יתווסף לרשימת המוצרים. תודה שצפיתם.